היום מלפיסנט תלמד אותנו איך לבשל ביצי דרקון, שנראות בו זמנית מפחיד ויפה בדיוק כמוה. קוצצים את כרוב האדום, מניחים אותו בסיר, ממלאים אותו לחלוטין במים ומבשלים כ-30 דקות. בזמן שהכרוב מתבשל, לוקחים את ביצי העוף, מרתיחים ומצננים. לאחר מכן, אנו שוברים את הביצים ומגלגלים אותם מעל השולחן, ככה שנקבל סדקים קטנים, אך לא מקלפים עד הסוף. שמים את הביצים בסיר עם הכרוב, ככה שהן מחוסות עד הסוף, ומשאירים אותן ל-12 שעות. ופה מתחיל דבר הכי מגניב. אנו מקלפים את הביצים וחותכים אותן לשניים. חלק הצהוב שמים בקערה קטנה, וחלק הלבן מניחים על צלחת ההגשה. מוסיפים לחלמונים מיונז, חרדל, שמן זית, מלח ופלפל לפי הטעם. מוסיפים גם שמיר, אבל משאירים קצת לקישוט. מעבירים את התערובת שקיבלנו לסקית מאפה, ומפסרים באופן שווה על החלבונים. מוסיפים קישוטים, וזה מוכן. בתיאבון.